וממסעות החיים. דמארי בימים האחרונים לחייה הקליטה שיר זה בו היא נושאת את התפילה מגרוננו עבור יקירנו באשר יהיו, בתקווה שישובו. האר את עיניו שירד הלילה על פניו, אם יישאר לבד בדרך כשכושלות רגליו, מרעד שעובר כעת בשתי ידיו, הייתי עוטפת אותו בשתי ידיי ומחכה שירדם, יישן, ינוח, ירגע. הייתי מחכה. שיר מספר 5, בבקשה. הייתי עוטפת אותו בשתי ידיי ומחכה שירדם משם ינוח יירגע. הייתי מחכה, הייתי עוטפת אותו בשתי ידיי ומחכה שירדם משם ינוח יירגע. הייתי מחכה. ים סוער גורש ומבקש את חייו, לבטח שמור עליו, האר עכשיו את שתי עיניו. הייתי עוטפת אותו בשתי ידיי ומחכה שירדם משם ינוח יירגע. הייתי מחכה, הייתי עוטפת אותו בשתי ידיי ומחכה